אם אתם דוהים למה רואים את אורסולה כל כך ברקע, פשוט ריקסי ישנה עליה ואין סיכוי שאני אזיז אותה, כי היא ישנה וכיף לה וטוב לה, אז זה לא יקרה. היי חברים, תודה שחזרתם לערוץ שלי. אז היום אני הולכת להראות לכם איך הגעתי מהבלאגן הזה ללוק הזה. messy hair, don't care. אז היום אני הולכת לעשות לכם לוק מלא של שיזוף וטיפול פנים ולשיער ואיפור, יום ספא מפנק. פשוט לאהוב את עצמך לקראת הוולנטיינס דיי. חשבתי במקום לעשות סרטון רגיל של איזשהו לוק איפור לתת לדייט או משהו כזה שגרתי ומשעמם, לעשות פשוט את הסדר כיף של לאהוב את עצמך דווקא ופחות להתמקד ולהשקיע בשביל מישהו אחר. אנחנו יכולות להשקיע בשבילנו, אז אם אתם רוצות לראות פשוט תמשיכו לצפות. אז הסרטון היום הוא בשיתוף פעולה עם אתר פלזה, ולרגל הוולנטיינס הם הולכות לפנק כל צופה וצופה שלי ב-20% הנחה והגרלה מטורפת על סך $100, וכל הפרטים יהיו כמובן למטה בתיבת המידע. אוקיי, אז הלוק הזה אני הולכת להתחיל עם שיער שחפפתי אותו אתמול והוא סופר מבולגן ולא עשיתי לא מחליק ולא פן, ואני הולכת לשים אליו את הווי ווי ספרי על כל השיער. אני פשוט מרססת אותו לתוך השיער שלי, שמתי די הרבה אבל לא יותר מדי כי אנחנו לא רוצים שהשיער יהיה שומני, ואחרי זה אני הולכת לקלוע את השיער שלי לשתי צמות בצדדים. אחרי זה אני עוברת למשזף של ג'יימס ריד, וזה המשזף אקספרס שתוך חצי שעה כבר רואים שיזוף וגלו מטורף לגוף. אפשר גם להשאיר אותו שעה ואז יש גוון טיפה יותר עמוק, ואני מניחה אותו עם הכפפה של ג'יימס ריד, ואני מניחה את זה על כל הגוף, וחשוב לעשות פילינג ולגלח את כל הגוף לפני שעושים את זה. וכדי להגיע לגב אני לוקחת מקל כזה שמנקים איתו סיבים מהבגדים ומניחה על זה את הכפפה, ועם זה משפשפת על הגב. פטנט מעולה. ובמקביל אני הולכת להניח מסכה על הפנים, זה הקלנזינג רדיאנט מסק של יוט לאב, כי אני רוצה שהאור שלי גם בפנים יהיה סופר זוהר וגלוי, ומשזף לרוב אני לא מניחה על הפנים, תמיד יש לי פחד שיהיה לי איזה שפם שזוף וכאב. אחרי זה אני לוקחת את הליפ סמאקר הזה ואני מניחה אותו על השפתיים, אתם יודעים שאני מתה על קרואלה שלי, וככה אפשר לפנק גם את השפתיים וגם את הפנים. ואחרי זה אני עושה לי פלייליסט של מדונה וטיפה רוקדת לפני שאני הולכת לנוח. חשוב לא לזוז מדי ולהזיע בזמן ששמים משזף, כדי שלא יהיה לנו כתמים שאולי החומר קצת זז. אוקיי, אז התקלחתי, הורדתי את הכל, האור שלי סופר זוהר, וזה עוד לפני ששמתי קרם פנים. על הגוף, בדרך כלל אני שמה קרם גוף, אבל לא שמתי בגלל כך שהמשזף הזה יישאר יותר זמן, אז זה טיפ נורא לא חשוב. אם אתם רוצות שהמשזף שלכם יישאר יותר זמן, לא לשים קרם גוף, כי זה כן מפרק את זה יותר מהר. אני מתלהבת, כי עכשיו הפרצוף שלי הרבה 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 יותר לבן מהכתפיים, אבל סוף סוף יש לי קצת צבע, אז זה מרגש אותי, אז לא אכפת לי. אנחנו סוף סוף הולכים לפרק את הצמות האלה, אני כמו היידי פטרים ואני מסתכלת מזה כבר שעה ומשהו ואני נראית סופר מגוחכת, אבל זה שווה את התוצאה הסופית, כי זה נותן טלטלים סופר יפים וטבעיים כאלה, בלי לחליק ובלי בייביליס, ולא צריך לשרוף את השיער, שזה משהו שאני מאוד מאוד אוהבת. תמיד כדאי ורצוי, אם רואים איזה טלטלים יפים ופתוחים וכיפים, אני פשוט חולה על המראה הביצ'י הזה לגמרי. אפשר להשאיר את זה ככה, ואני חושבת לכם איך עושים קוקו גבוה עם כל הבלגן הזה. אז אני קודם מחליטה איזה חלקים אני רוצה שיישארו בחוץ. אני אוהבת שחלק מקדימה נשאר בחוץ, קצת מהצד הזה, לא יותר מדי. יתר השיער אני הולכת להרים לקוקו, אני נזהרת לא להרוס את הדלים, ואני מרימה את השיער ברישול כזה, כי אני כן רוצה שזה יראה effortless וכאילו לא עבדנו על זה שעות. ואני קושרת עם רומיה דקה שחורה כדי שלא יראו אותה. קושרת למעלה, אני לוקחת עוד גומיה ואני עושה עוד קשר. אם השיער שלכם יותר כבד משלי, אז יכול להיות שאפילו תעשו עוד גומיה. אני חושבת שאפילו אני אשים עוד גומיה, רק לייצר ביטחון. ואתם רואים איזה קוקו פלאפי, הוא כבר כאילו סופר פלאפי וחמוד, אבל אנחנו עושים אותו עוד יותר פלאפי. ועכשיו אני הולכת לקחת חלק מלמטה, בערך משהו כזה, ואנחנו הולכים ללפף את זה סביב הקוקו כדי להסתיר את הגומיה. עכשיו, כשאתם רואים שכשאני מתחילה לקפל פה כבר יוצאים שוונצים, אז את זה אנחנו נכניס מתחת,
ואני אשתדל שתראו, אתם יודעים מה, אני אפילו אסתובב. אני אתפוס פה למטה עם קליפס שחור. אז אנחנו נעדק את זה עם עוד סיכות. אני לוקחת עוד סיכות תנין כאלה ופשוט מהדקת עוד יותר, שזה לא יברח. ממש תוקעת אותם בתוך השיער כדי שלא יראו אותם, ואני משתמשת בסיכות שחורות. אם אתם עם שיער יותר בהיר, הייתי ממליצה להשתמש בסיכות בהירות יותר. ואני עם שיער בסיכות שחורות. עכשיו כדי לנפח קצת את החלק הזה, טיפה יותר כתרון הוא קצת מעוך, אז אני הולכת לקחת עוד קצת מהספרי של ווי. אני הולכת לקחת את החלק הקדמי של הקוקו, שימו אותו קדימה, ושים פה קצת מהספרי. קצת נפח, ואני הולכת קצת לבלגן פה את העסק, ואז את החלק מקדימה אני מפילה אחורה. אוקיי, אני לוקחת את המחליק שלי ואני פשוט הולכת לסדר טיפה את החלק מקדימה. אני לא רוצה ממש להרוץ את הטלטלים, אבל רק את החלק פה אני רוצה קצת למשוך אחורה. פשוט לסדר את זה סביב הפנים בצורה שאני חושבת שהיא יותר מחמיאה. אז אני תופסת ופשוט מושכת אחורה קצת, אבל רק את השורש. זה עדיין ישאיר את הטלטול הזה, אבל זה יסתדר בצורה שאני רוצה. אוקיי, לכולנו יש חלקים בשיער קצת פחות מלאים, אז אני הולכת לקחת את הפלטה הזאת של The Bomb, The New Dude, ויש פה את הגוון הזה שהוא מין גוון חום כהה, כמעט שחור אבל לא ממש, ואני הולכת לקחת מברשת ופשוט למלא את החורים האלה. רואים כבר איזה הבדל מטורף. עכשיו זה לגמרי לא הכרחי, ואם אתן לא מעוניינות בכל האקסטרה הזה, אז לגמרי לא חייב. אני פשוט מרגישה שיש לי מקומות בשיער שהם קצת יותר דלילים, והייתי שמחה שיהיו טיפה יותר מלאים. אז אני אוהבת להוסיף את השלב הזה. אוקיי, אז לפה היום אני רוצה לעשות מראה סופר כזה הוליוודי, גלמרס, משהו נורא נורא טבעי, אבל כן מאוד מאוד זוהר. אז אני הולכת להתחיל כמובן עם פריימר, ולפריימר היום אני יכולה להשתמש בפריימר לטשטש נקבוביות, וזה פריימר של The Bomb, קוראים לזה Time Bomb, וזה פריימר מעולה לטשטש נקבוביות. הוא כן במרקם סיליקוני, אבל זה מה שנותן לנו את המראה הפלולס הזה, ואני לגמרי רוצה את זה עכשיו. ולמייקאפ היום אני חושבת במייקאפ הזה מאלף, הזמנתי את הגוון קרמל והוא טיפה כהה לי מדי, אז אני הולכת להרבה אותו עם מייקאפ טיפה יותר בהיר. כפי שאתם רואים הוא ממש כהה לי, אבל אני חושבת שבקיץ הוא יהיה לי מעולה. תקווה שאני אשתזף קצת. וגם במייקאפ הזה יש SPF שזה סופר חשוב בקיץ. אין דבר כזה לצאת מהבית בלי קרם הגנה, לא נשמע שאתם יוצאים מהבית בלי קרם הגנה. ואני יכולה לטשטש הכל עם ספוגית לחה. אוקיי, ולקונסילר היום אני חושבת שבטוש הזה של אלף, שמצד אחד הוא קונסילר ומצד שני הוא היילייטר, ואני חושבת שזה קונספט נורא נורא מגניב, כי זה לא סתם היילייטר כאילו לבן, זה ממש עם כזה קצת שימריות, אז זה כן ייתן מראה קצת מטאלי מגניב, אז אנחנו הולכים לנסות את שניהם היום. אני קודם משתמשת בקונסילר למתחת לעיניים, הוא כן נורא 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 קליל, אז אני מעמיסה. ואנחנו נשים קצת גם על המצח, גשר האף, ועל הסנטר. ואני כמובן מטשטש את הכל עם הספוגית שלי, ואחרי זה אנחנו נשים גם את הגוון הלבן היותר שימרי. וואו, קודם כל, ההערה שהקונסילר הזה נותן מעבר להיותו קונסילר, הוא מדהים. וואו, תראו איך זה העיר לי את הפנים, כאילו, היסטרי. וגם זה נראה סופר טבעי, כאילו זה לא מרגיש נורא כבד מתחת לעיניים. כן, הכיסוי שלו כליל, הוא לא דומה נגיד בכלל לשייפ טייפ בשום צורה. הוא הרבה הרבה יותר טבעי, אבל אני חושבת למשהו יומיומי כזה, וכן טבעי, שזה מה שאנחנו עושות היום, זה מצוין. אני כן הולכת להוסיף עוד טיפה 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 בזווית הפנימית, פשוט כי יש לי קהויות. הזאת, אבל האור שזה נותן לפנים שלי, וואו, מדהים. וואו, טוב, אני מרוצה מהקונסילר הזה מאוד. אני מקווה שגם הצד השני לא יאכזב. אני הולכת לקחת קצת מהלבן הזה ולשים על עצמות הלחיים.
אוקיי, זה נתן גלו עדין בטירוף. למי שאוהבת הערה סופר עדינה וטבעית, אז זה בשבילך. אני רוצה משהו קצת יוצר, אז אנחנו נשים גם אבקה מעל. ולקבע את הקונסילר, אני חושבת בפודרה השקופה הזאת של The Bomb, קוראים לזה Sexy Mama, וזה מגיע ככה, זה פודרה אבן, ויש לזה גם מראה שזה סופר חמוד, אז זה נורא טוב לשים בתיק אגב לטאצ'אפים, ואני חושבת שיש במברשת של מורפי, זה ה-R5, מברשת זוויתית, אני ממש עזרה לקיבוע הקונסילר, אתם כבר יודעים, ואני הולכת להניח את זה מתחת לעיניים ועל האף, ולא על האזור של ההיילייט, כי אני כן רוצה להניח על זה היילייטר אחר, להעצים אותו עוד טיפה, ואני גם מקבעת באזור ה-T וגם קצת על המצח, איפה שהנחנו את הקונסילר. אני לא מקבעת את כל הפנים כי אני כן רוצה מראה נורא גלוי וזוהר. אני לא מקבעת את כל הפנים ואז אני שמה פשוט דווקא על כל פנים, אין, אני לא יכולה, זה פשוט כאילו מושרש בי. אחרי זה אני עוברת להיילייטר הזה מאלף, זה הבייקט היילייטר שלהם בגוון מונלייט. אוקיי, סיפור על ההיילייטר הזה. אז קודם שקיבלתי אותו, נגעתי בו, הוא היה ממש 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 מאכזב, אני כזה, מה לעזאזל, לא יוצא מזה שום דבר. אבל הוא הרגיש קצת מוזר, הוא הרגיש כאילו שלו שכבה של פלסטיק, ואני כזה, מה? אז חפרתי קצת בתוך ההיילייטר, והתגלה מתחת ההיילייטר יפהפה. קראתי קצת, חקרתי קצת, שאלתי כמה אנשים בתחום, מסתבר שאלף כדי להגן על המוצרים שלהם בזמן המשלוח, עושים מין שכבת הגנה למוצר, כדי שזה לא יישבר ויתרסק. שזה מעולה ונחמד, ותודה רבה לאלף. אז אנחנו הולכת לשמש בהיילייטר המקסים הזה שלהם, שאחרי שמגרדים אותו הוא יפהפה. הולכת להניח אותו על החלקים הגבוהים בפנים, פשוט תראו איזה היילייטר יפהפה. אוקיי, אז אחרי שמגרדים טיפה את ההיילייטר, מגלים היילייטר יפהפה, וכן, הוא יכול להיות טבעי, אני פשוט אוהבת להעמיס ושהוא יהיה גלוי בטירוף. אז אני הולכת להניח, כמובן כמו שראיתם על הלחי, קצת מעל השפה. טיפה על הסנטר, כן, אני אוהבת את השימר על הסנטר, לא יעזור כלום. טיפה על האף, יותר על החלק פה של האף מאשר פה, כי אני לא רוצה להבליט את העיגול הזה שיש לי כאן, אני רוצה יותר להבליט פה. ואני מניחה טיפה מעל הגבות כדי לתת להם מראה יותר מורם. לברונזר, אני חושבת שיש בהמה ממה של The Bomb, גם ברונזר סופר חמוד, מגיע עם הרע ולטאצ'אפים. והברונזר הזה הוא יפהפה. כאילו נותן מראה סופר שזוף, אני ממש ממש אוהבת אותו. ואני הולכת להשתמש במברשת של מורפי, גם זה ה-R7, מברשת פדלית גדולה. אני לא בדיוק עושה קונטור, אני פשוט הולכת טיפה להצליל את הלחיים עם הברונזר, אבל זה יותר לחמם את הפנים. ואני ממש מחברת את זה להיילייטר, אנחנו לא רוצים איזשהו רווח מוזר כזה בין ההיילייטר לברונזר. ולסומק היום אני חושבת בסומק של The Bomb, וקוראים לסומק הזה Frat Boy, גם אריזה סופר חמודה שטובה לטאצ'אפים, והיא גם מגיעה עם מראה. אני ממש אוהבת את זה בכל הקונספט של The Bomb, קודם כל האריזות שלהם סופר חמודות עם כל הציורים האלה, ושפשוט הן אריזות טובות ועמידות שאפשר לשים בתיק, ואין בעיה כי זה לא יישבר, זה סך הכל קרטון, ויש פה מראה, אז כאילו זה מעולה לשים בתיק. אני משתמשת במברשת זוויתית של מורפי, ה-M435, ואני הולכת להניח את זה על הלחיים, וזה מה שהולך לאחד לנו ממש את הברונזר וההיילייטר. עכשיו, כדי שהסומק שלנו לא ייראה עוצמתי מדי, אני לוקחת עוד טיפה מהפודרה המקבעת ומניחה קצת מעל הסומק, כדי שזה יראה שאנחנו ממש סמוקות ולא כאילו אנחנו מלא מלא סומק, כאילו שזה יראה שזה בא מבפנים. זה נותן מראה טיפה יותר טבעי לסומק, ואני ממש אוהבת את זה כשאני עושה לוקים יותר זוהרים ויותר טבעיים כביכול. אני אוהבת טיפה להניח את הפודרה השקופה שלי מעל הסומק ומעל הברונזר, פשוט לתת את זה מראה יותר כאילו זה בא מבפנים ולא כאילו העמסנו מלא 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 פה. אוקיי, עכשיו אני עוברת לעיניים, אני חוזרת לפלטה הזו שהשתמשנו בה על השיער שלנו, לנוד דוד, שזו פלטה כזאת חמודה, וגם בפנים זה עוד פעם מראה מלא מלא גברים חציכים, וזה בא עם מברשת שהאמת אני לא משמשת בצלליות, אני משמשת בלגבות שלי שזה סופר נוח שתדעו. אוקיי, אז אני מתחילה עם צללית מעבר, ואני משמשת בצללית החומה הבהירה, קוראים לה פייסטי, ואני משמשת במברשת פלאפית ממורפי. אני פשוט הולכת לטשטש את זה בשקע כדי לתת הדגשה לעין.
אני עובדת בלבשת פלאפי טיפה יותר קטנה, ולגוון הזה שהשתמשנו בו גם על השיער שלנו, גוון חום כהה מט, ואני הולכת להקהות טיפה טיפה את הזווית החיצונית של העין, פשוט לתת לה טיפה יותר הדגשה. ואני חוזרת למברשת פלאפית ועוברת על שני הגוונים. לצבע על האפאף אני הולכת להניח את הגוון שמנת, הוא קצת שמנת, קצת זהוב כזה, ואני משתמשת במברשת שטוחה של מק, ואני מניחה את זה על כל האפאף. להערה בזווית הפנימית של העין אני חוזרת שוב להיילייטר של אלף ואותה מברשת שטוחה של מק ופשוט מניחה בזווית הפנימית של העין זה לגמרי, פותח את העין, נותן מראה חי וגלוי, בדיוק מה שאנחנו רוצים. למסקרה היום אני חושבת במסקרה של The Balm, שכאילו האריזה שלה זה הדבר הכי חמוד בעולם, כזה Mad Lash, וגם על זה יש ציורים וקשקושים, והמברשת שלה היא מעוגלת והיא סיליקונית, שזה משהו שאני באופן אישי מאוד מאוד אוהבת, ואני מרגישה שזה משהו שמצליח להחזיק את הריסים שלי ובאמת לעגל אותם. אז אנחנו נניח שתי שכבות על כל עין, ואחרי זה אנחנו נעבור לריסים כמובן. תראו, בגושי נגעתי וכבר תראו איזה הבדל. תכלס אני משווה עם המסקרה הזו שאני אפילו צריכה ריסים, אבל I'm extra. אז כמובן שאני הולכת להוסיף ריסים. לריסים אני חושבת בריסים האלה של רד צ'רי שהן נורא נורא פלאפיות והן נהיות ארוכות יותר בזווית החיצונית של המידות שאני מתה על זה. והרצועה שלהן שקופה בגלל שאני לא שמה אליינר ללוק הזה, אז נורא חשוב רצועה שקופה כדי שיהיה יותר קל להסתיר את הריס ושלא יראו כאילו שהדבקנו. אוקיי, אז כל פעם לפני שאני שמה ריס חדש, אתם כבר יודעות, אני קודם מודדת את הריס, לראות כמה אני צריכה לגזור ממנו. אני גוזרת קבוצה אחת. אני אראה לכם בדיוק כמה. גזרתי בערך חתיכה כזאת. רואים, זה שתי קבוצות כאלה של ריסים, ועכשיו נדביק אותם. אוקיי, טיפ נורא טוב שאני יכולה לתת לכם בשביל להסוות יותר את הריסים כשאין אייליינר, זה אחרי שהדבקנו אותם והם טיפה כבר יבשות ומקובעות, זה ממש לצוות את האפאף ואת הריס, זה כאילו ממש יכניס את הריסים למקום, וככה לא יראו את הרצועה. זה טיפ מעולה שלמדתי פה ביוטיוב והוא עובד פלאים. אני לא יכולה לסבור לכם אפילו. עכשיו יש לנו ריסים סופר טבעיות וסופר גלמיות. אני משתמשת בעיפרון החום הזה, אני לא מצליחה לבטא את השם של החברה הזאת, אבל הוא מעולה וקרמי, והוא מתחדד אבל הוא לא עץ, אז זה לא שורט את העין, והוא פיגמנטי בטירוף. אז אני פשוט לא הולכת לתת טיפה יותר הדגשה לקו מים התחתון. ואני הולכת להוסיף גם מסקרה על הריסים למטה, לאזן את הריסים שהדבקנו. ועם מברשת ממש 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 קטנה, אני לוקחת מעט מהצללית הזו ששמנו גם על העיניים וגם על השיער, ואני טיפה מטשטשת מתחת לקו מים, פשוט להגדיל טיפה את העין, את האשליה של צל. ולשפתיים היום אני הולכת להשתמש ב-Read My Lips של The Balm, זה גלוס עם טיפה טיפה צבע. אני משתמשת בגוון BAM, איזה שם חמוד, והוא טיפה כזה ורוד אפרסקי. שוב, אני רוצה מראה של שפתיים צביעות, אבל מאוד לשס כאלה. אומגד הריח. וואו! תקשיבי, יש איזה ריח מדהים. אני מעלה את הגבות שלי ואני משתמשת בעיפרון לגבות של טוניה קרוקס, אני חושבת קוראים לה, קוראים לזה The Brow Gal, זה עיפרון ממש ממש טוב, אני משתמשת בו בתקופה האחרונה ואני ממש אוהבת אותו, אני חושבת שכבר ראיתם אותו בכמה סרטונים, והוא מעולה, הוא כן עיפרון מתחדד והוא יותר עבה מהעיפרון של קולורפופ שאני מאוד מאוד אוהבת, אבל הוא עדין בטירוף והוא לא מוציא המון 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 צבע, אז אני כן מצליחה לשלוט בו, ופשוט הצבע שלו כל כך יפה והוא מחזיק המון זמן, שזה מעולה כמובן. אוקיי, וכדי לסיים את כל המראה השזוף והגלוי הזה, אני הולכת לקחת שוב את ההיילייטר שלי מאלף, ואני הולכת להאיר טיפה גם בגוף,
פשוט כדי שכל הגוף שלנו יראה ברונזין, שזה לא ייגמר פה. אז אני מבליטה את העצמות, אני פשוט שמה עליהם היילייטר, אני מתה על זה, וגם קצת על הכתפיים. כאילו במקומות איפה שהאור, אם היה לנו שמש, שם מתפגע. אני הולכת לקבע את הכל עם הספרי המקבע שלי של מורפי, שאני מתה עליו. וזהו חברים, סיימנו, אני ממש מקווה שנהנתם. אני רוצה להגיד תודה ענקית לאתר פלזה שעשו את השיתוף פעולה הענק הזה, זה לגמרי לא מובן מאליו. אני כאילו סרו מתרגשת שהם פנו אליי ורצו לעבוד איתי, זה כאילו כל כך כיף, וזה לא היה קורה בלעדיכם, אז גם לכם אני רוצה להגיד תודה ענקית שאתם נותנים לי את כל האפשרויות, ההזדמנויות האלה, כאילו זה לא היה קורה בלי התמיכה שלכם. אז תודה ענקית, אני אוהבת אתכם כל כך. אל תשכחו כמובן לחוץ לייק ולהירשם לערוץ פה למטה בכפתור אדם של סאבסקרייב או הרשם כמנוי. אני אוהבת אתכם המון ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!